כל עם ישראל היקר, תזכו לחיים טובים. שעה של הרבה אהבת ישראל. לא שמעתי כל כך הרבה אהבה, אני לא יודע כמה זמן כמו התקופה הזאת, כמו השבוע הזה. אנחנו עם גדול, אנחנו עם חזק. אבל אני רוצה להגיד לכם עוד משהו בשעה הזאת, בגלל שזו שעה כזאת חזקה, יש משהו אחד שחשוב להשם יתברך יותר מהכל. זו השבת שלו. אין משהו שיכול לעשות לקדוש ברוך הוא טוב בעולם וחשוב בעולם יותר מכל המצוות. כמו לראות את הילדים שלו שומרים את השבת שלו. יהודי ששומר שבת זו התמונה הכי יפה שיכולה להיות בעולם. בעולם. אני אומר לכם אישית, אני לראות חייל במוצב או בגדה או בעוטף, לראות אותו עם שבת, זו התמונה הכי מרגשת שיכולים להראות לי בחיים שלי. פשוט לתפוס את החייל הזה ולחבק אותו ולנשק אותו, איזו תמונה יפה הוא נתן לנו לראות הילד הזה. אני רוצה להבטיח לכם, אהובים שלי, אנחנו נעשה את השבת מאושרת, היא תעשה אותנו מאושרים. אני תמיד בראש שלי הבבא סאלי. אני אספר בקצרה, נכנס אצלו מישהו, עומדים לקטוע לו את הרגליים. לפני ניתוח, הוא היה מחולון. אמר לו הבבא סאלי, הולכים לעשות לך ניתוח? אתה הולך להיות בלי רגליים? אתה רוצה רגליים? אמר לו, בטח הרב, אני רוצה רגליים. אמר לו, אתה שומר שבת? הוא התחיל לבכות והוא אמר לבבא סאלי, הרב, תסלח לי, אני בעוונות שלי, לא יודע איפה הראש שלי, תסלח לי, אני מתבייש ממך, אני לא שומר שבת. אמר לו הבבא סאלי, אם אתה תעשה רצוני ותשמור את השבת, גם הקדוש ברוך הוא יעשה רצוני. הוא התחיל לבכות, הוא אמר, בטח הרב, אני אעשה הכל שבת, אני אעשה למענה הכל, כן. בבא סאלי ביקש מאשתו שתכין לו כוס תה לאיש הזה. הכינו לו כוס תה, אמר לו תברך שהכל. הוא ברך שהכל, הוא שתה קצת, הבבא סאלי חיכה. ואחרי 5 דקות שהוא שותה את הכוס תה, אמר לו הבבא סאלי, עכשיו אתה תבוא אליי. הוא לא הבין מה הוא אומר לו. רגליים שלו משותקות, בוא אליי. הוא התחיל להתקדם לבבא סאלי. עוד צעד ועוד צעד, והוא בוכה, ואשתו עומדת מהצד, הוא בוכה, הוא לא מאמין. זה לפני ניתוח של קטיעת רגליים. בבא סאלי רואה אותו בוכה ואומר לו, תגיד אחריי, ברוך המקדש שמו ברבים. ברוך המקדש שמו ברבים. הוא עושה עוד צעד ועוד צעד ובוכה, ומגיע לבבא סאלי, מנשק לו את הידיים. ואז הוא שואל את הרב, הרב תבטיח לי שזה לא יחזור, אולי זה כמה דקות. אמר לו הרב, השבת רחמה עליך. אל תפחד, אתה תמשיך לשמור מה שהיא רוצה. אתה תמשיך לשמור על שלה, היא תשמור על שלך. אני מבטיח לך. מזה כוס מים, אמר לאשתו של האיש, קחי את זה למנתח. תגידו לו שיברך על המים האלה, ותגידו לו עוד משהו בשמי. ידיד יקר, מנתח יקר, אל תמהר לקטוע רגליים. אל תמהר לקטוע רגליים. אהובים שלי, השבת, שבת, יום אחד בשבוע, 24 שעות. היא החזירה לו את הרגליים. השבת יכולה להחזיר לך את הבן שלך. את יכולה לחבק אותו עם שבת. השבת יכולה להחזיר לך את בעלך, את הנכד שלך, את אח שלך, עכשיו שנמצא שם ואת מתפללת, ריבונו של העולם תחזיר לי אותו, אני רוצה לראות אותו מחייך. השבת יכולה להחזיר לך אותו. יש לנו כלל ביהדות, אנחנו נעשה אותה מאושרת, את היום היפה הזה ניתן לה לשמוח, היא תעשה אותנו מאושרים. אם שמרו ישראל, אומר התלמוד, 2 שבתות מיד נגאלים, זה רבי שמעון אמר את זה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם 2 שבתות הם תיתנו לעם ישראל, יהיו תוצאות אחרות, יהיו בשורות טובות. השבת יכולה להרים את כל המדינה על הרגליים, יום אחד, 2 שבתות. שבת אחת עכשיו אנחנו נעשה כמו שצריך, לא היה הרבה זמן דבר כזה.
מוצאי שבת אנחנו יכולים לשמוע דברים אחרים. על הילדים שלכם, על האחים שלנו, על הנכדים שלכם. שבת יכולה הכל. רק מה צריך דבר אחד, מה זה לשמור שבת? שמי שיכנס אליי לבית, הוא ירגיש שיש פה שבת במקום הזה. אני הכרתי מישהו כזה, זה כמו שהקירות שלו, כאילו הקירות רשום עליהם שבת. השירי שבת והתענוגות והשירים והדברי תורה. לא להאמין בעולם שיש דבר כזה. אתם חושבים שהשבת לא פרעה לו? הוא חיתן את כל הילדים בכבוד, הוא איש שזכה לעושר. הוא נתן לה? היא נתנה לו. אני באמת רוצה לברך אתכם, אהובים שלי. אני כל פעם לדבר איתכם זה נחת כזאת, להאמין באמת שיש לנו יהודים כאלה בעולם, והקדוש ברוך הוא שומר עלינו, ולדעת כמה אתם חשובים, כמה השם רוצה אותנו ושומר עלינו. אני מתרגש. יהי רצון שהשם ישמור על כל החיילים, בכל מקום שהם, ייתן להם כוח, להפיל אויבינו תחתנו. ואולי כל מהמלאכים האלה שהשם עשה עכשיו זה לראות אותנו יושבים לפניו ואומרים, ריבונו של העולם, אתה הוא האלוקים, אתה הוא האלוקים. אנחנו נשמור שבת, אנחנו הולכים להתבשר בשורות טובות. נעשה אותה מאושרת, היא תעשה אותנו מאושרים. שבת שלום ומבורך, עם ישראל יקר, אוהב אתכם מאוד.